בדרך לאוכל, דני. עכשיו זה הצבא, לא יכולתם לראות פה? לא, הייתי עם נשק דרוך עליו. הייתי עם כדור עליו. שתינו קפצנו. מה אתה, את מי הוא דקר? לא יודע, אחי כפיר. רגע, תרים תוריד אחי, תוריד אותם קודם, עזוב את השני. תוריד, הוא לא זז, אל תפחד. הוא זז, הוא מקבל כדור. מי איתו? לשים לו אותם כפפות והכל פיגו באותו. תקשיב, אני בא לצאת לאכול, אני עומד פה בצומת, אני רואה אותו רץ מרכב דרך, מנסה להיכנס לאיזה אוטו. רצתי עליו, אחי, ירדתי מהאופנוע, אני רצה עליו, הוא בורח לי, אחי. אני אחריו לאורך כל הכביש הזה, עד שהורדנו אותו. נפל ואני קפצתי עליו מאחור. כל הכבוד. יאללה, גבר, כבוד, אחי. כל הכבוד. הציל נפש חיה, הציל... אנחנו תגבור מחש. לא משנה, גם אנחנו. אם אנחנו היינו באים, הוא היה מחש. רגע, שלא תקשור לי את הרגל. שלי. גבר, במחוז, גבר. ליאור, למחוז, אחי. יאללה. יקיר, תודה נשמה. אין עליו, אין כלום, איששנו הכל, אחי. אפשרנו אותו. תן לו את הראש. אתה רוצה באוטו? תביא אותו.